מערכות ישיבה מאור עד 40% הנחה. רוזטו, 1-800-35-29-29. אתם מאזינים לחדשות 10 ברדיוס 100 FM. שלום לכם, השעה 4, כאן טלי קרסיק עם החדשות. סבב תיקים בממשלה. שר התיירות יצחק הרצוג הודיע בצהריים על הסכמתו לוותר על תיק התיירות ולעבור לכהן כשר הרווחה. כתבנו בכנסת נדב פרי מוסר כי משרד התיירות יועבר למפלגת ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן, שתקבל גם את ראשות ועדת הכספים. חבר הכנסת גאלב מג'אדלה ממפלגת העבודה יקבל את תיק המדע והספורט. כל המינויים יאשרו בכנסת בשבוע הבא. תגובות במערכת הפוליטית על מינויו של יצחק הרצוג לשר הרווחה. יושב ראש מפלגת העבודה אמיר פרץ ברך על החלטתו של הרצוג ואמר, לאחר תקופה ארוכה הצלחנו למנות שר רווחה במדינת ישראל. זהו יום חג לנכים, לקשישים, למובטלים ולעניי ישראל, שזכו לשר ראוי שיפעל לצמצום פערים בחברה הישראלית. יושב ראש סיעת הליכוד גדעון סער אמר כי ממשלת חלם הצליחה להחליט על מינוי שר רווחה לאחר 10 חודשים לכהונתה. העולם כולו משתאה מהצלחת אולמרט ופרץ להגיע לפתרון הבעיה המורכבת הזו, דברי סער. פעיל הג'יהאד האסלאמי שנתפס אתמול על ידי כוחות הביטחון המצריים הכחיש כי תכנן לבצע פיגוע בסיני, כך מדווח העיתון אל-חייאת היוצא לאור בלונדון. המסתנן הוסיף כי הוא ניסה לחצות את קו הגבול אל ישראל כדי לבצע פיגוע בתוך ישראל, וזאת לאור אמצעי הביטחון הנוקשים במעברי הגבול ברצועת עזה. ידיעה שנמסרה מהדסק לעניינים ערביים בחדשות 10. אזרחית ישראלית נפצעה קל לפני זמן קצר מאבנים שהושלחו אל הרכב בו נסעה מדרום לחברון. ארגוני הסטודנטים הודיעו היום כי הם לא חוזרים בהם מהחלטתם להשבית את הלימודים החל מיום ראשון הקרוב. כתבנו לענייני חינוך רן ליאור מדווח כי היום הכריז יושב ראש ארגון המורים רן ארז על תמיכה במאבקם ואמר כי ארגונו עשוי להצטרף לשביתתם. במסחר במטבע חוץ נחלש היום הדולר ב0.1% ושערו היציג נקבע על 4 שקלים, 18 אגורות ו3/10 האגורה. האירו ירד ב0.5% ונקבע על 5 שקלים, 47 אגורות ו4/10 האגורה. נסיים בתחזית. התחזית בחסות אלדן. בלעדי באלדן. קונים רכב ומקבלים ביטוח מקיף וחובה של AIG לשנה ב-2,500 שקלים. כוכבית 5242. אלדן, נותנים את הנשמה. מחר מעונן חלקית עם עלייה ניכרת בטמפרטורות וירידה בלחות. עד כאן מחדשות 10. רדיוס 100 FM. מוזיקה זה הכל. התוכנית בחסות מכון אברהמסון, למעלה מ-20 שנות ניסיון בגמילה מעישון והתמכרויות. 1-700-70-20-10. התוכנית משודרת בחסות אירועים בדקה ה-90. עוסק בתחום האירועים? הצטרף עכשיו וקבל אתר אינטרנט מתנה. 1-800-290-390 ובאתר A90 COIL.